בקליפ הזה אנחנו נדבר על אינטגרציה בחלקים, ולפני שנעשה את זה, חייבים לעשות פה שינוי תפיסתי עמוק, שקשה נורא להתרגל אליו, אבל אין ברירה, אין ברירה. לפונקציות בקליפ הזה הולכים לקרוא U ו-V, במקום F ו-G. למה? אין לי מושג, האמת, אין לי מושג. זה משהו שמקובל, חוצה את הספרות המתמטית בשפות שונות, כשמדברים על אינטגרציה בחלקים, בהמון מקומות, משום מה, לא משתמשים ב-F של X ו-G של X, אלא משתמשים ב-U של X ו-V של X. אוקיי. אז נתחיל מלקחת שתי פונקציות, U של X ו-V של X, ואני רוצה לגזור את המכפלה שלהם. לגזור את המכפלה שלהם. אז הנה הכפלתי אותן, ועכשיו אני עושה לזה טאג. אז אני יודע איך עושים נגזרת של מכפלה. מה זה נגזרת של מכפלה? זה F טאג G. זה לא F טאג G. זה U טאג V. U טאג, אני אכתוב את זה בלי ה-X'ים לצורך קיצור. U טאג V ועוד U V טאג. האם מסכימים? זאת הנוסחה המוכרת לנגזרת של מכפלה. עכשיו, זה שוויון. פה כתוב שוויון לכל שתי פונקציות. אני רוצה לעשות אינטגרל על שני האגפים. אם שתי פונקציות שוות, אז גם יש להם אותה פונקציה קדומה. אז אני הולך לעשות אינטגרל לשני האגפים. אז אינטגרל של UV טאג, ותרשו לי לא לכתוב את כל ה-X'ים האלה, כי זה מבלבל. אני רוצה שתראו את ה... בלי הרבה... בעיקרון הייתי צריך לכתוב פה אינטגרל של U של X, V של X, טאג DX. אוקיי? אני כותב רק ככה, בכוונה, שווה לאינטגרל של U טאג V ועוד U V טאג. אבל אינטגרל של סכום זה סכום האינטגרלים, זה אני יודע. אז זה אינטגרל של U טאג V ועוד אינטגרל של U V טאג. ותזכרו ש-U זה U של X ו-V זה V של X. האם מסכימים? עכשיו, מה כתוב פה באגף שמאל? כתוב פה אינטגרל של נגזרת. אינטגרל של נגזרת. כך פונקציה, גזור אותה, תעשה לה אינטגרל. זה פעולות הפוכות, נכון? אז מה זה האינטגרל של הנגזרת של U-V? זה U-V. אז אמר פה מישהו פלוס קבוע, וזה נכון, אבל גם פה יהיה פלוס קבוע, אז אני לא כותב את הפלוס קבוע אם בשני הצדדים. אוקיי? ועכשיו כל מה שנותר לי הוא להעביר אגף. אז אני מעביר את אחד מהם אגף, למשל את זה, ואני מקבל אינטגרל של U V טאג שווה, אז זה נשאר, שווה U V פחות אינטגרל של U טאג V. האם מסכימים? לדבר הזה שנראה תמים ונראה אולי קצת מבלבל עם ה-U'ים וה-V'ים, אבל מי שנורא קשה לו שיכתוב F ו-G, זה הנוסחה שנקראת אינטגרציה בחלקים, היא פשוט האמירה הדואלית מבחינת אינטגרלים למה שנקרא נגזרת של מכפלה. אז הנגזרת של מכפלה היא תרגם באינטגרלים לנוסחה הזאת. אוקיי, זה בדיוק זה. ומתי הדבר הזה שימושי? כי תראו, אני לא פותר פה את זה, אלא אני מגיע לביטוי שלו בעזרת אינטגרל אחר, שרק הפך תפקידים. במקום נגזרת של V כפול U, אני מקבל נגזרת של U כפול V. אוקיי? אז זה בדיוק המצב שבו זה שימושי הדבר הזה, ומסתבר שזה המון. המון. זה אחת הנוסחאות הכי שימושיות באינטגרלים. כשאני מזהה משהו כמכפלה של שתי פונקציות, שאחת, אולי אני לא יודע למצוא לפונקציה קדומה, אבל אני יודע לגזור אותה. והשנייה אני כן יודע למצוא לפונקציה קדומה, אז שווה לי לעשות את הפעלול הזה. אוקיי? סינית, דוגמאות. תמיד דוגמאות, זה הדרך לפתח היכרות טובה ולהרגיש בנוח עם דברים אבסטרקטיים. אז הנה דוגמה. בואו נחשב את האינטגרל של X כפול E ב-X, DX.
אז אני מזכיר לכם, יש הרבה שיטות, הרבה טכניקות, ולאט לאט אנחנו לומדים עוד ועוד, והצעד הראשון זה לזהות, במה כדאי לי להשתמש, וזה לא תמיד קל, לפעמים זה הרוב. לפעמים אחרי שמזהים זה זורם, אבל לפעמים מנסים 10 דברים לפני שמזהים את הדבר הנכון. אז אני מזהה פה שיש לי מכפלה של שתי פונקציות, אוקיי? ואני רוצה לנסות אינטגרציה בחלקים. יש כל מיני דרכים לכתוב את זה, אני רק ממליץ תמיד לכתוב. לא לעשות בראש, אלא להגיד מי היו, מי אבי, מי יותג, מי ויתג ומה עשינו. אז אני אקח את x בתור u, ואת e בחזקת x בתור ויתג. אוקיי? ויש פה עניין של בחירה, אני בוחר איך לעשות את זה. בשביל להשתמש באינטגרציה בחלקים, אני אצטרך לדעת מהי יותג, מהי יותג? מה הנגזרת של x? נכון. ואני אצטרך לדעת מהי v. של מה v-tag נגזרת. אז מה הפונקציה הקדומה של e בגובה x? נכון. אז במקרה הזה אני באמת יודע, ואני יכול להשתמש באינטגרציה בחלקים רק כשאת אותו בחור שבחרתי, את אותה פונקציה שבחרתי בתור ה-v-tag, שאני באמת יודע למצוא לה פונקציה קדומה. אחרת אין לי לאן להתקדם. אז זאת ה-u, זאת ה-v-tag, עבור u זאת u-tag, ועבור v-tag זאת v. ועכשיו אני משתמש בנוסחה של אינטגרציה בחלקים, בואו נציץ בשוב כדי להיזכר. אינטגרל של u-v-tag זה u כפול v, פחות אינטגרל של u-tag v. אוקיי? אז מה זה u כפול v? u הייתה x, כפול v, e ב-x, פחות נחש של u-tag כפול v. u-tag זה 1, v זה e בגובה x. אז נשאר פה e בגובה x, dx. האם ברור מה עשיתי? אוקיי? תסתכלו על זה, תסתכלו על הנוסחה, פעמיים הלוך ושוב בין הלוחות, תגידו לי אם אתם מסכימים. בסדר? אוקיי, מתי הדבר הזה משתלם? את זה אגב אפשר לשים בסוגריים, אבל אני ממש ממש ממליץ לכתוב את זה. אני רגיל לכתוב את זה ככה, אתם תראו צורות שונות לכתוב את זה, לפעמים כותבים שווה ואז איזה סוגריים גדול ואז שוב שווה. יש כל מיני דרכים, רק חשוב לא לעשות את זה בראש, כי אז לפעמים טועים ומפספסים, כדאי לכתוב. אז למה זה שווה? x e ב-x זה כבר בלי נחש, זה נחשלס, זה כבר פטור. וזה אני במקרה יודע באמת לעשות. כלומר, עברתי למשהו שיש בו אינטגרל אחר, אבל אם האינטגרל האחר בר חישוב, אז השתלם לי, יצא שווה. אז מה הפונקציה הקדומה של e ב-x? זה פשוט e ב-x. אוקיי? וכמובן, אני מוסיף פלוס קבוע. בסדר? ברור? איך אני מוודא שמה שעשיתי נכון? אני כמובן לוקח את זה וגוזר. אוקיי? בדיקה על ידי גזירה, תמיד, תמיד מומלץ לעשות את זה. אז בואו נראה, x, e ב-x, פחות e ב-x, פלוס קבוע, כל זה טאג. אז פה יש לי נגזרת של מכפלה, זה הראשון גזור כפול השני לא גזור, ועוד הראשון לא גזור כפול השני גזור, פחות, נגזרת של e ב-x זה x, נגזרת של קבוע זה 1. אז e ב-x כפול 1 פחות e ב-x מצטמצם, ונשאר לי פשוט x e ב-x, שזאת אכן הפונקציה שהתחלנו ממנה. בסדר? ברור? תמיד תמיד תבדקו על ידי גזירה. זה מה זה? זה מין דבר כזה שלוקח את העוד שורה, לוקח את העוד חצי דקה, ופשוט שווה את זה. כי אם לא קיבלתם מה שיצאתם ממנו, אז איפשהו עשיתם טעות. חוזרים, קוראים שוב ומגלים. בסדר? אני רוצה לעשות עוד דוגמאות לאינטגרציה בחלקים שיש בהם איזשהו טוויסט, איזשהו תופעה מעניינת, זה יהיה בקליפ הבא.